יאללה, אני יוצא. הופה, חלקתי שם. היא מלא. וואי, כל כך הרבה יותר חלק. פה יותר טוב. יואו, חלקתיני. אאו, חלקתי בגלגל הקדמי. איי. הופה. היא מלא. הולי, פאק. כל כך חלק. פה קצת פחות. וואו. איזה פחד. איפה הם? שלום. איפה נעלמת? וואי, עוד שנייה החלקתי עם הקדמי. זה כזה כיף, אחי. כזה חלק. כזה כיף, איזה חמוד. עכשיו שיש לו בריקסים הוא נוסע לאט. אחי, עוד שנייה אני קצרתי בהתחלה. אתה לא מבין. הופה. יש כזה, איך אני אסביר את זה? לא יודע, אבל בואו למטה ואז תסביר. למטה? כן. נו. איזה סינגל. וואו. כמה טיבלולים. וואו. זה היה מטורף. תשמעו, אתם יכולים לנסוע שם, אני נוסע איפה שהסינגל, כאילו. אחי, למה זה נראה הכל אותו דבר? כי הקיץ והכל פודרה. הכל ניגי. וואו, בוא תראה את הברם שם. אתה אוכל לאכול. כן, זה אני עשיתי את זה. ואחריו יהיה כזאת מסלעה קטנה ויש שם... בילדן, אמרו לך לאכול אבק שם ממני ואני... יואו. אופס. אופסי. הופה. נראה לי נסעתי מהצד הלא נכון. הולי שיט. וואו. יואו! צעד קצת אחורה, יוטי.